שהוא שומע אותי. משוחררי מחנה ברגן בלזן, מי שיצאו לחירות, עמדו בשערי המחנה ושרו את התקווה. מתוך הכאב שאין לו סוף, הם שרו בקול גדול ומתוך הזדהות מלאה עם משמעותן של המילים. הסיפור המופלא של שורדי השואה וחזרתם לחיים הוא עמוד האש שלאורו נלך. מייסדי המוזיאון והקיבוץ הותירו מורשת של זיכרון. זוהי מסורת הנמשכת מאז 1949. כל אחד ואחת ממסיעי המסועות מייצגים את זיכרון יקיריהם ואת ניצחון מורשתם. חיים רענן נולד בשנת 1935 בבודפשט שבהונגריה, בן יחיד להוריו. חיים שרד את מתקפת הטרור של חמאס בשבעה באוקטובר. כל אחד ניסה למצוא את הדמיון או את ההבדל בין שתי השואות. לכן ההבדל הוא עצום, הוא בכלל לא דומה, אין מה להשוות שואה לשואה. זה לא אותו דבר, זה לא אותו הרקע. אם בערי תספיק לקום, אני עוד אלך על הרגליים, או אפילו על כיסא. אני רואה בזה מקום, זה המקום היחידי שהוא הבית שלי. ואני מאוד רוצה לחזור לפה. את המסועה יסי חיים רענן, מלווה בבנו ניצן רענן. שם הצופת של המבצע, בו הבריחו אנשי המחתרת שבהונגריה כ-7,000 צעירים וצעירות, ועזרו להם לעבור את הגבול לרומניה. כל אותה תקופה, אנשי המחתרת מספקים תעודות, תלושי מזון וכסף לחבריהם, ודואגים לחבריהם שנתפסו ונכלאו. לרבים מהם לא היה מזל, והם התפסו, עונו ונרצחו. חלקם פשוט נעלמו, ועד היום אין להם כל זכר.